שלום לכם. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל ראש השנה בפתח. וראש השנה זה כמובן הפרי. רימון. כן, אוהבים לקלוף אותו, להוציא את הגרעינים, סוכר, לאכול, לא. לפני 3 חודשים השריתי דוב לבנים בשניה. לפני שבועיים סיננתי, חיטאתי, פסטרתי. כן. אז קודם כל לחיים. המחיה. וכמובן שצריך לעשות גם ליקר תלמונים. לעבודה. מה שחשוב ברימון, כשקונים אותו, שנקי וחלק, ללא פגמים, כי אחרת זה מה שנמצא בפנים. ואחר כך לשבת ולפלוט גרעיני רימון ככנים, סליחה על ההשוואה, קצת לא פרקטי. עכשיו יש כאלה שחותכים את הרימון לחצי מפה, יש כאלה לחצי משם, כל אחד כאוות נפשו, לחכות בעדינות, לא לשבור את הגרעינים, וכמובן לשחרר את כל מלאי הגרעינים מתוך הקליפה. כמעט. כמובן לשטוף היטב את הרימון, כיוון שאחר כך בחליצה של גרעינים, ובפרט שאני הולך להשרות אותם, אני לא אשטוף אותם במים כמובן. טוב, עם כל הרצון, יש התגנבויות שצריך לאתר אותן. מי שיש לו סבלנות יכול לשפוך את זה על קרח הלוח כמו אורז ולהתחיל לברור. מי שלא, לחפש את הבולט ולאסוף אותו. אוקיי, יש לי פה צנצנת שכרגע הוצאתי אותה מחיטוי. לאן אתה הולך? מלא אותה בגרעינים ובסוף כל הנוזל שישנו ייכנס גם, ומלמעלה אציף את זה בסוכר. נעזור לו קצת לפנות מקום. הצלחתי. נזוג את הנוזל היקר. יפה. ומלמעלה, כמו שאמרתי, סוכר. נדחס קלות. יש כאלה שמצדדים באחד לאחד, יש כאלה ששתיים לאחד, זאת אומרת חצי סוכר. מה שכן צריך להשגיח, שבכל תקופת ההתססה, הגרעינים לא יעלו למעלה ויתאפשו. שלא יהיה עובש. זה אומר שמדי פעם, פעם בשבוע יותר נכון, צריך פשוט לעשות סיבוב של
רימונים הגרים בתוך הנוזל של עצמו. כמובן אי אפשר להפוך את זה כי אני הולך להניח מלמעלה לסגור עם פט גזה. את זה עשיתי אתמול, ככה. ומתחיל כבר לבצר רוטב, או מיץ איתו, נכון? מלמטה. כנל יהיה פה. כמו שאמרתי, זה מה שקורה, שהגרעינים עולים למעלה, ולאט לאט הם יהיו במגע עם האוויר, וזה דבר שאסור שיהיה. הדבר הטוב ביותר שאפשר לעשות זה למצוא מרצה פלסטי, להניח אותו הפוך, ושהוא כל הזמן ילחץ ויאפשר לנוזלים לעלות למעלה, וזה אומר שאנחנו מנקבים את המכסה, רק פלסטי. מנקבים את המכסה, הנוזל יציף את המכסה, הוא תמיד ידאג שיהיה נוזל למעלה והגרגירים יהיו למטה. יש פה פט גז סטרילי? כן, סטרילי. כתוב. זה נפתח אותו ונקפל ונסגור. זהו. נפגש בעוד חודש.